היי, הסרטון הבא הוא על משפט גרין. בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא חשב את האינטגרל FDR על המסילה L, כאשר F זה השדה הוקטורי שהוא סינוס Y בקורדינטה הראשונה ו-X כפול 1 ועוד קוסינוס Y בקורדינטה השנייה. ו-L, המסילה L, היא המעגל X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה A בריבוע, כשהכיוון שלה הוא נגד כיוון השון. יפה. עכשיו, אם אני אעשה פרמטיזציה למעגל, לא שזה בעיה, כן? זה A קוסינוס T וזה ה-X, והקורדינט ה-Y שלי זה B סינוס T. אבל אם אני אעשה פרמטיזציה כזאת, עם שדה כזה, החישוב שלי יהיה מסובך מדי. שדה הוא מסובך לפרמטיזציה של מעגל, אז אני לא אעשה חישוב ישיר. מה שכן, אני שם לב שיש לי פה מסילה שהיא מעגל, שזה מסילה סגורה, וזה מרמז לי שכדאי לי לגשת לגרין. אז טוב, בוא נראה מה אני צריך בשביל להשתמש בגרין, איזה תנאים אני צריך לעמוד בהם. אז אני צריך ככה, זו הרי המסילה שלי. צריך להגיד עליה שהיא מסילה סגורה, חלקה, בעלת כיוון חיובי, שזה כל הדברים שכמובן מתקיימים. השדה שלי, אני צריך להגיד עליו שהוא גזיר ברציפות על ובתוך המסילה, אבל הוא גזיר ברציפות על ובתוך, לא רק על ובתוך המסילה, אלא בכל המישור, בטח על ובתוך המסילה. כי זה פשוט פונקציות אלמנטריות, יש פה גם כפל של פונקציות אלמנטריות, חיבור, פעולות אלמנטריות על פונקציות אלמנטריות גזירות. אז ברור שהשדה הזה הוא גזיר ברציפות, בכל המישור האמת, בטח על ובתוך המסילה. יפה, אלה התנאים לגרין, ברגע שאני עומד בהם, אני יכול להשתמש עכשיו במשפט. והמשפט אומר שבמקום לחשב את האינטגרל הקווי, שראינו שהשדה מסובך בשבילו, אני יכול לחשב את האינטגרל הכפול על השטח בתוך המסילה שלי, שזה העיגול, שהפונקציה שאני אעבוד עליה תהיה qx פחות py. כן? אם זה p וזה q, כן? הקורדינטה הראשונה אני קורא לה p, בקורדינטה השנייה q, כן? זה pxy וזה qxy, אז הפונקציה בתוך האינטגרל הכפול שגרין אומר לי שהוא שווה, זה qx פחות py. אז טוב, בוא נמצא מזה qx, מה זה py, נעשה את החיסור, ובוא נחשב את האינטגרל הכפול, בתקווה שהוא ייתן לנו משהו שהוא כן ניתן לחישוב, לא כמו מה שאמרתי עם החישוב הישיר שהוא נראה מסובך. אז בוא נראה. בוא נתחיל לנו עם p לפי y. אם p שווה סינוס y, אז p לפי y זה פשוט קוסינוס y. מצוין, זה לא היה קשה. בוא נעבור ל-q לפי x. q לפי x זה גם לא מסובך, זה הרי קבוע שאני גוזר לפי x, ה-y הוא קבוע שאני גוזר לפי x, אז החלק הזה יישאר, ופשוט הנגזרת של x זה 1, אז יהיה פשוט 1 ועוד קוסינוס y. כשאני עושה את החיסור qx פחות py, כי אני צריך את זה בגרין, זה פשוט יוצא 1. נכון? זה מה שיוצא לנו. אז אני צריך לחשב את האינטגרל הכפול על 1. אבל אפילו את זה אני לא הולך לעשות. לא שזה קשה, כן? אני אעבור ל... אנחנו נעבור פשוט מאוד לקורדינטות פולריות ונעשה את זה. אבל אני גם את זה אפילו לא צריך לעשות. יש לי משהו יותר קל. האינטגרל הכפול על 1 זה שטח. ושטח של הצורה שלנו. ומה הצורה שלנו? עיגול. עיגול סביב הראשית ברדיוס A. אז... בגלל שאנחנו רוצים עכשיו שטח של מעגל שרדיוסו A, אז טוב, זה אנחנו יודעים לחשב, מה זה שטח של מעגל שרדיוסו A? זה פאי 4 ריבוע, שה-R זה הרדיוס שלנו, כן? אז במקרה שלנו, הרדיוס שלנו הוא A, אז זה פשוט יוצא פאי A בריבוע. וזה רבותיי, מסיים לנו את התרגיל. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.